בוקר. איי. בוקר טוב. על העיר הצער ומתן? לא, בינתיים לא, תן להם עוד קצת לישון. יש לנו יום ארוך, צילומים, קליפ. וואלה, מגניב, אז נכין ארוחת בוקר לכולם, מה אתה אומר? נעשה להם את השקשוקה המפורסמת שלך, בחיית לידו, מה? הכפרה עליך בלי בלגן, אחי. כמה ביצים, אחי, הם יעופו על זה, מה יש לך אתה? תעשה איזה 6-7. אוי, רגע. אני ארוג אותך. אמרתי לך, אני... אני ארוג אותך. הכל טוב. לידו, איזה מחוות עשית פעם שעברה את השקשוקה? בוא תראה לי רגע איפה הוא. זה אולי? כן, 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 זה. תן לו סקוץ'. וואלה, אני אנקה אותו. כמו חדש. אז מה המתכון, לידור? מה אתה אומר? מה עוד צריך? כמו פעם קודמת, אחי. אדוני, תעשה חביתה, תעזור אותי. אין בצל, יש בצל? אתה יודע איפה הקרש חיתוך? וואי, אחי, אתה לא נותן לי לעבוד. הוא צריך להיות באחד הארונות. אני לא יודע, אני לא חי פה הרבה זמן, כאילו, לא יודע איפה כל הדברים. מה אתה אומר, נשים את השמן על הגז בינתיים? כן, כן, תשים. כן? בא לך רגע לזה, לחתוך לבצל? אני עובד, אחי, נו, אני עובד. די, אתה עם הכל היום מחשב, מחשב, מחשב. שחרר את המחשב רגע, בוא תכין איתי רגע שקשוקה. מה זה האינדוקציה הזאת? כמה שמן אתה אומר? מה, אתה מרסק אותם? לא, תתחיל בבצל, תקצוץ אותו, תתחיל לתגן אותו. קשה לי, אין לו מושג איך להחזיק סכין. אחי, אני עוזר לך רק עם הבצל ואתה משחרר אותי לנפשי, באמת. לא, יש לא, לי לא. ים עבודה. בדוק, הנה, השמן פה עוד שנייה כבר רותח. בסדר, עזוב, לידור, וואלה, תודה, אחי, אבל לא בא לי להפריע לך, אחי. כל אתה טוב. יכול להסתדר להמשיך כן, מפה? כן, כן, אני אחתוך את הבצל. יאללה. יש לך מסטיק, לידור? לא. וואלה, אומרים שאם אתה לועס מסטיק, לא, אתה לא בוכה מהבצל. תן לי כמה דקות קשה, אני כפרה עליך. אה, לא, בדוק, סליחה. יאללה. איי. נו, אבל למה, אחי, למה? איך אני יכול להתרכז ככה? מה אתה מתעצבן? כולה נפלה ביצה על הרצפה, מה קרה? נקה רגע את הביצה. ביצה! לא, הכל טוב, עזוב, אני אנקה, אחי. שים עין על הבצל רק, אחי. אחי, תן לי לנקות. לא, לא, תן לי לארגן את זה. איך אני יכול להתרכז ככה, אחי? שים עין על הבצל, אחי. שים עין על הבצל. לא בא לי להציג לך. כולה לערבב אותו קצת. תיזהר על האצבעות, אחי, תיזהר על האצבעות. תראו, אני רואה אותך מוריד את האצבעות שנייה. בוא, רגע, בוא, תחתוך שנייה, אחי. צריך לימון? איזה לימון, אחי? אתה מכין שקשוקה, לא סלט. עוד חודשיים אתה לא צאה ממשקשוקה הזאת. לערבב את זה? מה אתה אומר? אה? לא לגעת, קשני, לא לגעת. לא, נו, אחי, למה? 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 אמרתי לך לא לגעת, אבל למה? אתה רוצה שזה יצא אכיל בכלל? אז בוא תהיה איתי פה רגע, בוא. מה בוא תהיה איתי פה, אבל אני אמור לעבוד. בסדר, בוא נסיים את זה רגע, אחי. הם עוד שנייה קמים. זהו, מה אתה אומר? כן, כן, אחי, צא להפסקה, כפר עליך, תן לי לסיים את הדבר הזה. לא, רק רציתי לעזור לך, אחי. תודה, תנוח, עדיף. וואלה, אתה מלך, אתה לידור.